ויהי בימי שפוט השופטים ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון, אפרתים מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב ויהיו שם. זה בעצם שני הפסוקים הראשונים של מגילת רות. ויהי בימי שפוט השופטים. תקופת השופטים זה תקופה ארוכה. זה מאות רבות של שנים. וזה מצוין כימי שפוט השופטים ולא תאריך מסוים, מכיוון שפוט השופטים זה בעצם מתאר תופעה, עוד רגע נדבר עליה. אז האירועים האלה לא צריכים להגיד מתי הם היו בדיוק, אלא מספיק לנו לומר שזה אפיין את כל התקופה הזו. בתקופת שפוט השופטים, שזה היה בלגן, עוד רגע נראה. כל מקום שכתוב בתורה ויהי בימי, זה לשון צער. ככה אומרת הגמרא, אם כתוב ויהי לבד, זה לפעמים זה לשון צער, לפעמים לא. ויהי זה כמו וי היי, כמו אוי וי, איך שנרצה לקרוא לזה. אבל אם כתוב ויהי בימי תמיד, זה לעולם ימי צער. ושני הפסוקים האלה הם בעצם, הם מתארים, בכל תחילת המגילה בעצם, מתארת חטא ועונש, חטא ועונש, חטא ועונש. ונראה את זה לאט לאט. שפוט השופטים, מה זה שפוט השופטים? שפוט השופטים זה דור ששופט את שופטיו. שופט את שופטיו. אנשים, יש להם את העזות לשפוט את הגדולים שלהם. למה יש צורך לשפוט את הגדולים? כי הגדולים גם לא בסדר. זאת אומרת שהקלקול, שהבעיות לא היו רק למטה במדרג, אלא אפילו אצל אנשים החשובים בעם ישראל, הקלקול הגיע גם לשם. הדיין אומר לאדם, טול קיסה מבין שיניך. קיסה זה לכלוך קטן בשיניים. והוא אומר לו, טול קורה מבין עיניך. אתה מדבר איתי על משהו קטן בשיניים, לך יש קורה. עץ, חתיכת עץ גדולה בין העיניים. מי אתה שתגיד לי? ואנחנו מכירים את זה גם היום, בתקופה שלנו, זה גם מאוד מאפיין את זה. היום כל מי שמעיר למישהו משהו, אז ישר יש את ה... למה מי, למה מה? מי אתה שתגיד לי בכלל? שפוט השופטים. ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי בימי זה לשון צער. אמרנו, זה מופיע בתורה עוד ארבע פעמים, ויהי בימי אמרפל, ויהי בימי אחז, ויהי בימי יהויקים, ויהי בימי אחשוורוש. אלה הם ארבע מקומות שהם תמיד לשון צער, ויהי בימי, ואצלנו, ויהי בימי שפוט השופטים. צער גדול, מה? זה דור ששופט את שופטיו. בספר שופטים פעמיים כתוב, בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. זה מתאר איזושהי תופעה אנרכית, אנרכיה. אין סדר, אין... המדרש אומר, אוי לדור ששפטו את שופטיהם, ואוי לשופטים... שאנשי אותו הדור צריכים לשפוט אותם. זה דור ירוד מאוד. זה החטא. ויהי בימי צער, שפוט השופטים, יש צער גדול, דור מדורדר. מלמטה עד למעלה. זה החטא, העונש, ויהי רעב בארץ. וכמו שאנחנו אומרים את זה, אם תשמרו את המצוות, נתתי עשר, ואם לא, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. חטא ועונשו, חטא ועונשו. ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי, פעמיים ויהי, ויהי רעב. פעמיים, אומרים חז"ל, שני דברים של צער היה שם. הדבר ראשון, שפוט השופטים לא הייתה תורה באותו זמן בעם ישראל. וממילא, ויהי השני, ויהי רעב בארץ. הצער השני זה ויהי, ויהי. אומר הילקוט שימוני, עצלה תפיל תרדמה, זה פסוק במשלי, עצלה תפיל תרדמה. על ידי שנתעצלו ישראל מלעשות תשובה בימי שפוט השופטים, לא חזרו בתשובה עם ישראל. ראו, המציאות דיברה אליהם שהעסק לא הולך, יש רעב בארץ, ידעו, סיבה תוצאה, יש פה חטאים, יש רעב. התעצלו לעשות תשובה. ונפש רמיה תרעב, שהיו מרמים לפני הקדוש ברוך הוא, מהם עובדים עבודת אלילים, ומהם עובדים לקדוש ברוך הוא. הרעיבן הקדוש ברוך הוא שנאמר, ברעבון שנאמר ויהי רעב בארץ. הפכפך דרך איש וזר וזך ישר פועלו. זה גם כן פסוק במשלי. הפכפך דרך אלו ישראל, שנאמר כדור תהפוכות תמה. איש זר שעשו עצמם זרים לקדוש ברוך הוא, וזך ישר פועלו. הקדוש ברוך הוא ישר פועלו. מה זה? זה הקדוש ברוך הוא שנוהג עמהן במידת ישרות בעולם הזה ונותן להם שכרן בעולם הבא. אמר הקדוש ברוך הוא, וזה דבר שאני רוצה שנדע אותו.
בני הפכפכים הם, סרבנים הם, תרחנים הם. לכלותם אי אפשר. ברור עולם כביכול תקוע איתנו. הוא יבטח לאבות שלנו, לאברהם, יצחק וליעקב, שאנחנו, שזה יהיה, הבנים שלהם, זה יהיו בניו. הוא איתנו. אבל יש בעיה, אנחנו קשים. אנחנו מכירים את עצמנו. אנחנו באמת קשים. להחליפם אי אפשר. להחזירם למצרים אי אפשר. אז לחלותם אי אפשר, להחליפם אי אפשר. אז אולי נתחיל את הכל מההתחלה, נחזיר אותם למצרים, יש יעבוד, ונתחיל את כל הסיפור מההתחלה. זה גם אי אפשר, הכל אי אפשר. מה יעשה להם? הישרם בייסורין וכונסן ברעבון בימי שופטיהם, שנאמר ויהי רעב בארץ. זאת אומרת, המנגנון של העונש, ויהי רעב בארץ, זה לא בא להפיל את עם ישראל, אלא ההפך, זה בא לרומם אותו. אם עם ישראל לא יודע לעבוד את בורא עולם מתוך כל הטוב שבורא עולם שופך עליו, אז בורא עולם לוקח את הטוב, ואז המציאות מתחילה לדבר אל האדם ולומר לו, העסק לא כמו שצריך להיות. תתעורר, תתעורר. טוב, במצב כזה מדורדר, כשהכל הולך מדחי אל דחי, אז האנשים הקטנים, אל מי עיניהם נשואות? אל האדם הגדול שבדור, שיקום איזה מישהו ויעשה מעשה, יעשה פה סדר. אבל זה לא קורה. וילך איש עם בית לחם יהודה, הוא ואשתו ושני בניו. איפה? לגור בשדה מואב. האיש הגדול, וילך איש עם בית לחם יהודה. מי זה האיש הזה? שם האיש, אלימלך, ושם אשתו, נעמי, ושם שני בניו, מחלון וחיליון, אפרתים. מבית לחם יהודה. יהודה זה השבט של המלכות. בית לחם יהודה זה המשפחה של הגואל נמצאת שם. ואלימלך כבר בשם שלו, אלימלך זה נשמע כבר, שומעים את המילה מלך. עוד רגע נראה את זה בצורה יותר מפורטת. אלימלך כגדול הדור של אותו הדור, אז הוא רואה את המצב המדורדר, והקו זכות שיש לדון אותו זה שהוא התייאש. הוא אומר, אין מה לעשות. המצב... הוא מתייאש אז הוא עוזב אותם. זה הקו זכות שאפשר לדון אותו. אבל חזל בהם בביקורת. אז קודם כל נעבר את הפסוקים. כתוב, הילך איש מבית לחם יהודה, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו, מחלון וחיליון אפרתים. לאן הם הולכים? לגור בשדה מואב. מה זה לגור? לגור תמיד זה בלשון הקודש, זה לשון גירות, גר, מתגורר, ארעי. לשון של האחזות במקום זה ישיבה. אנחנו מוצאים את זה בתורה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. יעקב אבינו חוזר אחרי 22 שנה מחוץ לארץ, וישב יעקב בארץ מגורי אביו. אומרים חז"ל על המקום, ורש"י מביא את זה, ביקש יעקב להישב בשלווה, זאת אומרת, ישיבה של מנוחה לנו, להתקבע. ואז חז"ל אומרים, אמר הקדוש ברוך הוא, ביקש יעקב להישב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף, דינה, התחילו צרות. איפה בתורה כתוב שביקש יעקב להישב בשלווה? זה מדויק בתוך הפסוק עצמו. וישב יעקב בארץ מגורי אביו. אבא שלו יצחק מעולם לא יצא מארץ ישראל. ואיך יצחק תופס את הישיבה שלו בארץ? כגר. גר בארץ. יעקב אבינו מגיע אחרי 22 שנה בחוץ לארץ, וכשהוא מגיע הוא מתיישב, ביקש יעקב להישב בשלווה. כי המצג הנכון של יעקב לפני שארץ ישראל אומנם יובטחה לאבות, ידיין אבל לא ניתנה להם, ניתנה לבנים אחר כך. זה רק גירות. לגור בשדה מואב, הכוונה הם לא הלכו להשתקע שם. זמני. אנחנו יודעים, יש רעב בארץ. גם המצב הרוחני מדורדר. אין מה לעשות. מצד שני, גם כן המצב הכלכלי, אין מה לאכול. גם אברהם אבינו ירד למצרים בשנת הרעב. אז הם יורדים, לגור בשדה מואב, ארעי. ויבואו שדה מואב, אומר המדרש, בתחילה באו להם לעיירות, מה זה שדה מואב? שדה זה שדות. אז כאילו, שלשון רבים, בתחילה באו להם לעיירות, מצאו אותם פרוצים בעריות, אז הם עברו לקרחים, היה חסר שם המים, חזרו לעיירות, הם הסתובבו, הם לא מצאו את עצמם במואב. לגור בשדה מואב, יבואו שדה מואב, הכל שמה. הפסוק השני כבר כתוב, הם הלכו לגור בשדה מואב, והפסוק אומר, הם ויבואו שדה מואב ויהיו שם. מה זה ויהיו? יהיו בלשון כמו לשון הוויה. התרגום מתרגם, התרגום מונקלוס, ואהבו תמן רופילין, רופילין זה שרים. הם התחילו שם להתקדם. זאת אומרת, יש פה איזו התחלה של האחזות במקום. אדם שמגיע לאיזשהו, איך אומרים, לשבוע בית מלון לאיזה מקום, הוא לא מתחיל להתחבר במקום ולהשתקע. הוא עוד שבוע הולך. אבל הם כבר התחילו להשתקע שם. ויהיו שם. נהיו אנשים חשובים, התחילו לקבל משרות,
אנחנו מוצאים שכשיוסף מקבל את האחים שלו כשמגיעים לארץ מצרים, אז הוא מקצה אחד הוא מראה לפרעו. את האחים החשובים, את האחים המוצלחים, הוא לא מראה לפרעו. הוא לא רוצה שפרעו ייקח חילם לעם זר. הוא ידע שכמו שפרעו לקח אותו, הוא רוצה גם את האחים שלו שיהיו במלכות שמה במצרים. הוא מראה את האחים הכי פחות. ואילו כאן, המובחרים של ארץ ישראל, במקום להיות בארץ ישראל ולעזור לעם ישראל בשעת צרתם, נמצאים במואב, ועוד שם הם מתקדמים ונהיים שרים חשובים. בשם האיש שלי מלך, אומר המדרש, למה צריך להזכיר את שמו? הרי בינינו, הרי לא אני ולא אתם מכירים את אלי מלך, גם לא את נעמי, ובוודאי לא את מחלון וחיליון. זה אומר לנו משהו? כשמישהו שואל אותי, אם ספור לסיפור, שמה, היה איזה אחד עשה משהו, מי זה? לא מתחיל לך מי זה, אתה לא מכיר אותו. אנחנו גם לא מכירים אותם, למה צריך להגיד מי זה היה? למה זה חשוב? מה צריך הכתוב להכריז עליו ועל אשתו ובניו? אומר המדרש, לפי שלא היו מעכבים זה את זה מצרות עין שהייתה בכולם. הייתה פה צרות עין, אצל כל המשפחה. בזמן שהאיש רוצה ואישה ובניה אינם רוצים, או להפך הגזרה מסתלקת. לפעמים במשפחה, הבעל עושים מתנהג לא בסדר, אבל אשתו צדקנית. הבעל לא נענש. כי אם הוא יענש, היא גם תסבול האישה, לא מגיע לה, אישה צדקנית, היא לא מסכימה עם מה שהוא עושה. לפעמים האישה לא בסדר, אבל הבעל בסדר. האישה לא נענשת. היא תענש אחרי 120, אבל לא עכשיו. כי עכשיו היא תסבול, גם הוא סובל, לא מגיע לו. אנחנו הרבה פעמים רואים אנשים שמתנהגים שלא קשורה, ואנחנו ככה מתפלאים, יש בורא לעולם, נאמר, מה קורה פה? לך תדע, יש שם איזו אישה צדקנית, או ילד צדיק במשפחה, אולי שזה סבתא צדיקה, שכל הזמן שם. לא רוצים לצייר אותה, לא מגיע לה את זה. מגיע לו, לא לה. חכי. אבל בזמן שאין אחד מעכב על חברו, הגזרה חלה עליהם. אבל אם כל המשפחה, כולם בעצה אחת באותו עניין, הגזרה לא מתעכבת. העונש מגיע. מה היה החטא שלהם? אז ראינו דבר ראשון כבר בחזל מוזכר צרות עין. אבל זו מחלוקת בחזל גדולה מאוד. רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי. רשב"י אומר, אלימלך, מחלון וחיליון גדולי הדור היו. מדובר פה על גדולי הדור. וזה תמיד כשכתוב, ושם האיש, ושם, שם זה לשון חשיבות. כולם אנשים. כולם אנשים. שם האיש. איש זה לשון חשיבות. ראשי בני ישראל למה. אנשים חשובים היו. שם האיש, שם אשתו, שם הילדים, כולם היו שם אנשים חשובים. אנשי שם. ומפני מה נענשו? שיצאו מהארץ לחוץ לארץ. רשב"י אומר, החטא שלהם היה שהם עזבו את הארץ. אנחנו עכשיו בקיץ, כולם מתכננים את הטיולים שלהם לחול. צריכים לקחת את זה בחשבון. יש כאלה נוסעים לרשב"י ואחרי זה נוסעים לחול. לקחת את זה בחשבון, רשב"י לא אוהב את זה. אומר רבי ישוע, אמר רבי חייא בר אבא, חס ושלום, אומר רשב"י, רבי ישוע. לא. אפילו מצאו סובין, אפילו שהיה רעב בארץ. אומר, אפילו אם היה להם לאכול אוכל מאכל בהמה, אפשר לאכול את זה. אם אפילו אם את זה היה לאכול, הם לא היו עוזבים את הארץ. חס וחלילה, לא זו הייתה העבירה שלהם. פשוט לא היה באמת מה לאכול, וכשאין מה לאכול, אז אפשר לצאת החוץ לארץ. אפשר לחיות פה, אפשר... צריכים לגור בארץ, לחיות בארץ, לא למות בארץ, לא היה מה לאכול. אז למה נענשו? מפני מה נענשו? שהיה להם לבקש רחמים על דורם ולא ביקשו. הם היו צריכים להתפלל על עם ישראל. בסדר, אתם עוזבים לחוץ לארץ, אבל איפה הערבות? להתפלל, אתם גדולי הדור, להתפלל. הם לא התפללו, הם כאילו התייאשו. בזוהר החדש מובא את דברי רבי יהודה. רבי יהודה אמר, אלי מלך, כיוון שראה שהדור מבזים בגדולים, הוא ראה שאנשי אותו הדור הם מתחצפים לאנשים, לרבנים, לאנשים הגדולים. ואלי מלך גדול הדור היה, והיה יכולת בידו למחות, ממנו פחדו, היה לו מילה. אם היה אומר, היו מתרשמים ממנו. ולא מיכה. והלך משם וברח. לפיכך נזכר שמו ונענש. יש לנו דעה אחת, צרות עין, עוד רגע נראה את זה מפורש. צרות עין שהייתה בהם. יצאו לחוץ לארץ. יש דעה נוספת, עליהם להתפלל, או למחות באנשי אותו הדור. לא עשו. אומר המדרש תנחומה, באותו זמן שאלימלך היה בשופטים, והוא איש זרוע, כמובן איש חזק, ואנשים רבים תחת ידו, הוא היה שולט, והיה רואה הצרה והרעה, ולא היה מזהיר לחטאים לשוב מרשעם. ושב ללכת בנפשו מבית לחם לגור בשדה מואב, להחיות נפשו, ונפש אשתו ונפש בניו ברעב, ולא היה יודע, כי התורה תחיה נפש בעליה, ולא אבלי העולם. זה שפה אין לחם ושם יש לחם, זה לא אומר ששם יהיה מצב טוב. זה לא אומר, התורה מחיה את בעליה.
והוא שהיה חשוב במקומו והלך להציל את נפשו ונפש ביתו ולא טרח להשיבה מרעתם, ולהזירם שישובו בתשובה, לפיכך נהנש, וימות אלימלך. עוד מקום כתוב בזוהר, כיוון שראה אלימלך שהדין בא לעולם, מיתת הדין פוגעת, יש רעב בארץ, זה אומר שעכשיו מיתת הדין חזקה, תקיפה. הוא ראה שהדין בא לעולם. מיד ברח להסתלק מן הדין. הוא אמר, מיתת הדין מתוחה המקום הזה, אני באורח מפה שלא יפגע בי. אומר הזוהר, ואם כל דה לא ברח ממנו, אם כל זה לא הצליח לברח מידת הדין. וזה לפעמים, אנחנו נראה את זה בחיים שלנו, לפעמים אדם מרגיש שמשהו פה לא הולך, לא מסתדר, לא זה, אז אומר, אני אעשה פה, מנסה שם, לברוח לכאן, לברוח לשם. אי אפשר לברוח למידת הדין. אי אפשר לברוח למידת הדין. צריך לגרום שמידת הדין לא יהיה לסיבה לפגוע, זה כן. אבל לברוח ממנה אי אפשר. רבנן דקיסרין אמרי, אלימלך גדול הדור היה, והיה ניכר למעלה. היה לו חשיבות מאוד בשמיים. וכל מי שהוא ניכר למעלה נתפס תחילה. אדם שהוא צדיק, הוא הראשון. רבי יהושע אמר, מה כתוב אצל השונמית? בתוך עמי אנוכי יושבת. היא לא רצתה שיהיה לה איזשהו יחס מיוחד. באמת אני כמו כולם, ביחד עם כולם. מכאן שצריך להכניס ראשו לתוך רבים, ולא יהיה נרשם לבדו. מה כתיב בתחילה? וילך איש. סתם, רצה להחביא, להסתיר את עצמו, אומר הזוהר. רצה להחביא את עצמו. שלא יכירו בו, מי יכירו? מידת הדין. תמיד טוב לא לברוח מהציבור, להיות בתוך הציבור. זכות הציבור היא מגינה. ואני אומר, לא, זה... להיות עם כולם ביחד. רבי פרחיה אמר, תראו כמה דעות, כמה חזל מדברים על הנושא הזה. באותה שהיה הקדוש ברוך הוא דן את העולם, עובד דין של מעלה עומד, והקדוש ברוך הוא היה מסתירו. הקדוש ברוך הוא הסתיר את אלימלך. וילך איש, בורא עולם לא רצה להגיד, הרי את המגילה כתב שמואל בנבואה. וילך איש, לא רוצה להגיד מי זה, בורא עולם הסתיר אותו. עמדה מידת הדין והזכירו, בשם האיש אלימלך. מידת הדין לא ויתרה. אלימלך. אומר אלקוד שמוני, בשעת דבר כנס רגליך. בשעת רעב, פזר רגליך. בשעת דבר כנס רגליך, זה כמו שהיה עכשיו לא עלינו. היה קורונה, יש דבר, יש מגפה. כנס רגליך, זה בידוד, כל אחד מתבודד, לא להסתובב בין אנשים. בשעת דבר, כנס רגליך. בשעת רעב, פזר רגליך. אם יש רעב, אז אין לי אפשר לחיות פה. צריכים ללכת. שואל אלקוד שמוני, כן, למה נענש? למה אלימלך נענש? הוא יצא לחולה, היה פה מה לאכול, היה חייב ללכת. לפי שהפיל ליבן של ישראל. כולם שסמכו עליו, ברגע שהוא עזב הם נשברו. הפיל ליבן של ישראל. כך אלימלך מגדולי הדור ומפרנסי הדור היה, וכיוון שבאו שני רעבון אמר, עכשיו יהיו כל ישראל מסובין בקופתם על פתחי, כולם יעבורו לבקש צדקה, הוא היה עשיר, גדול הדור. מה עשה? עמד וברח מפניהם. זו הדעה שהזכרנו בהתחלה, צרות עין שהייתה בהם. זאת אומרת, או שהוא לא התפלל עליהם, או שהוא לא פרנס אותם, או... רוב הדעות זה כל מיני ביטויים לא מחה בהם, הוא לא דאג להם, כלכלית, חומרית, רוחנית, תפילות. דעה אחת יצאה לחוץ לארץ. אבל רוב הדעות, משהו ממנו אליהם. הזוהר מספר על רב בון שהוא היה בקיסריה, והיה שם גאוניים, ואנשי קיסריה לא פרנסו אותם, היו אנשים קשים, לא פרנסו את העניים. אמר רבי בור, מי שאוהב מקום שלא מפרנסים עניים, וכנראה שהוא ניסה לעשות משהו ואף אחד לא שמע לו. אמר, מקום שלא לא אכפת מעניים, מידת הדין תפגע פה. עמד ברח משם. מאיפה הוא למד את זה? מאצלנו. אלימלך שעזב, מידת הדין פוגעת. לאן הם הולכים? למואב. דווקא למואב? אי אפשר לנסוע לפריז אולי, לונדון, משהו אחר, למה דווקא מואב? מואב זה לא חברים טובים של עם ישראל, מהרבה בחינות. לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. העם היחיד בעולם שהוא לא יכול להתחבר, להיטמע בתוך עם ישראל, הם יכולים להתגייר. להתגייר ולהיות יהודים, הם יכולים, אין דבר כזה, כל אחד יכול להתגייר. אבל גם אם הוא יתגייר, אפשר להתחתן איתו. כמו ממזר, ממזר הוא יהודי לכל דבר ועניין, אבל אפשר להתחתן לו, זה פסול חיתון. עם ישראל לא יכול להתערות עם העם הזה. עם מאוד מרוחק, אריזל תמיד... כותב, מואב זה גימטריה הממתת, זה עם המתומה ביותר שיכול להיות.
ממתת שערי תרומה. מואב. אז דווקא למואב. מואב הרי, אנחנו פה תקופת השופטים, זה מיד אחרי שנכנסו לארץ, בשנה 40 לצאתה ממצרים, הרי מואב היה תיקול רציני עם עם ישראל. על אשר שכר את בלעם בן באור לקללך, ואחרי זה הייתה את העצה שנתן בלעם, והמואבים הפקירו את בנותיהם להחטיא את עם ישראל. אנחנו עכשיו, כן, אבלים על תלמידי רבי עקיבא, כתוב שהם גלגול של שבט שמעון, 24,000 שמתו משבט שמעון, באבון של בנות מואב, זה היה... חז"ל אומרים על אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, המואבים הרי מאיפה הם באו? מבנות לוט ולוט. שהם ניצלו מסדום. וכתוב בתורה, ויזכור אלוקים את אברהם, ולכן הוא הציל את לוט. ההצלה של לוט בזכות אברהם. אז הם חיים בזכותנו. כשעם ישראל חזר עם מצרים אחרי 210 שנים של שיעבוד, המתבקש היה שהמשפחה הקרובה, מואב, שהם גם משפחה שלנו, וגם הם חיים בזכותנו, יצאו בלחם ובמים לקבל את פנינו. לא רק זה, ינסו להרוג אותנו, להחטיא אותנו, כל הצרות. אליהם גדול הדור הולך. משהו פה לא מסתדר. משהו פה לא מסתדר. אבל חז"ל אומרים, אלו צרי עין ואלו צרי עין. לפעמים אדם, הוא לא יודע למה, אבל הוא נמצא בתוך קבוצה מסוימת. מה שמושך אותו אליהם זה איזושהי מידה שהיא משותפת להם. צריך לומר את זה בזהירות, כן? מדובר פה על גדולי הדור, אלימלך, מחלון וחיליון, נעמי, זה לא אנשים פשוטים. מי הם היו? מי היה אלימלך? מי הייתה נעמי? לאיזה משפחה הם שייכים? אז חז"ל אומרים, אלימלך, סלמון, סלמון זה היה אבא של בועז. בועז בהמשך המגילה הוא זה שאיבם את רות. אלימלך, אבא של בועז, סלמון, אבא של נעמי ופלוני אלמוני. פלוני אלמוני מופיע בסוף המגילה, כשם פלוני אלמוני. אלה ארבעה, היו ארבעה אחים. זאת אומרת, נעמי היא אחיינית של אלימלך. בועז הוא אחיין של אלימלך. הארבעה בנים האלה היו בנים של נחשון בן עמינדב. נחשון בן עמינדב זה נשיא שבט יהודה. כשעם ישראל מגיע לקריאת ים סוף, ומשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, נטה את ידך על הים ובקעהו, ומשה מרים את ידו, מרים את מטהו ונוטה את ידו, הים לא נבקע. כתוב שנחשון בן עמינדב קפץ ראשון לים, ונכנס, נכנס, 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 וכתוב שהים היה כל הלילה, הקדוש ברוך הוא נהג אותו ברוח קדים עזה, מה שנקרא היה דגל שחור, זה לא להיכנס לשחייה עכשיו. זה היה מסוכן. הוא נכנס, כתוב שהגיע עד שהמים הגיעו לחותמו, אמר הגיעו מים עד נפש. אז נבקע הים. קריאת ים סוף, היא התחילה מהמעשה שנחשון בן עמינדב לקח את כל עם ישראל על הגב שלו, מסר את הנפש בשביל כולם, ואז נבקע הים ועם ישראל ניצל. אלימלך הוא הבן של נחשון בן עמינדב. אבל הוא לא כמו אבא שלו. אבא שלו מסר את הנפש לעם ישראל. אלימלך עזב אותם. אלימלך. אלימלך זה מלשון אליי מלך. ככה חז"ל אומרים, רבי מאיר היה דורש שמות. רבי מאיר זה רמר בעל הנס, רמר דורש שמות. גם הוא וגם החז"ל מביאים רבי יהושע בן כוחה היה דורש שמות. שם האיש אלימלך, שהיה אומר אליי תבוא המלכות. צריך לדעת, בזמן הנביאים, כשאדם היה קורא שם לבן שלו או לבת שלו, בדרך כלל זה היה שעל פי נביא. היו הולכים לנביא, והנביא אמרו לו, נולד לנו תינוק, תינוקת. והנביא, לפי שורש נשמתו של הרך הנימול או של הילדה, מה שלא יהיה, היה אומר שם, ולכן רואים את זה כל הזמן במקראות, בזמן התורה אין כמעט שמות שחוזרים על עצמם. אין, נדיר מאוד שם שחוזר על עצמו. ממש נדיר. נוח היה הבן של לאמך. אשתו, נעמה, היא גם הייתה הבת של לאמך, אבל לא אבא של נוח. זה למך משת וזה למך מקין. היה שני למכים. נחור. אבא של תרח היה נחור, ולתרח היה בן שקראו לו נחור. חוזר על עצמו. אבל זה נדיר. אתם מכירים בתנ״ך עוד אברהם, עוד יצחק, עוד יעקב, עוד משה? מוישה, שם יפה. אין.
שרה, רבקה, רחל, לאה, אין, לא חוזר על עצמו. מאוד נדיר שמות שחוזרים על עצמם. מאוד נדיר, למה? כי שורש נשמה הוא מאוד ייחודי, אז לכל אחד יש את השם המיוחד שלו. אנחנו, שאנחנו לא בקיאים בשורש הנשמות, אז איך אומרים, צאי לך בעקבי הצאן וראי את גדיותייך. אם הסבים והסבתות הקדושים שלנו, שקיבלו מאבות אבותיהם, איש מפי איש, עד דורות של נביאים, בחרו בשמות מסוימים, ויצא מזה איש צדיק, במשמע שהשם הזה הוא שם טוב. אז אנחנו קוראים באותם שמות, לא מחפשים דברים חדשים. כי אנחנו לא יודעים, לא מבינים בשמות ולא בנשמות. לא מחפשים, לא מסתבכים עם זה. יהודה, סבא רבא רבא שלו. יהודה, הוא לוקח אחריות. כשיעקב אבינו, כן, אומר, אני לא שולח את בנימין. לא שולח את בנימין. יוסף אמר, לא תוסף לראות פניי, בלי אם לא יבוא אחיכם הקטון, אל תבואו. יהודה מגיע ואומר, אומר לאבא שלו, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו. אני ערב לו. אני ערב את הנער. אחר כך כשיוסף רוצה לאסור את בנימין, והיגש אליו יהודה, מדבר אליו דברים חריפים. חזל אומרים, אמר לו, אני יהרוג לא רק אותך, אני גם את פרעה אני יהרוג. הוא עלה התפרע שם על כל מצרים. יהודה לוקח אחריות, מוסר את הנפש, על כל עם ישראל, על כל המשפחה. וכאן אלימלך לא עושה את זה. ואם קוראים לאלימלך אלימלך, וזה אליי מלך, זה בוודאי היה על פי איזשהו נביא. אז איפה המלך פה? מלך הרי אמור לשאת את העם, לא להיות אחרון בעם. להיות הראשון, ראש וראשון. איפה זה פה? איפה זה נאבד? אבל אתם יודעים, כמו שהמילה אלימלך זה אליי מלך, זה באותו מידה גם אל ימלוך. אותם אותיות בדיוק. אליי מלך, אליי המלכות, או אל ימלוך, לא יהיה מלך. רק שנייה, אז הוא מלך או הוא לא מלך? יש לו את הכוח להיות מלך, אבל להפעיל את הכוח הזה זה הוא יחליט. הוא יחליט האם הוא יהיה מלך או לא יהיה מלך. ולכן אין כמעט דבר כזה שמות טובים או שמות לא טובים. שם זה כוח. יש כוחות טובים מאוד, פחות טובים. אבל אפילו כן, יש לומד ספרי מוסר, יודע, גם גאווה יש דברים טובים לעשות איתה לפעמים. להתגאות על הרשעים, ליצנות, ליצנות מעבודה זרה. גם דברים רעים אפשר להשתמש בהם לטוב. הדבר כשעצמו, יש דבר שהוא ברובו טוב לפעמים קצת רע, יש דבר שהוא הרבה רע וקצת טוב, אבל תמיד אנחנו נבחר איפה להפעיל כל דבר. אז זה לא מספיק לקרוא בשם. המלך נמצא. יש כאן פוטנציאל, אפשרות. מה עושים איתו? הוא יחליט, אלימלך יחליט. והוא החליט, הוא לא יהיה מלך. וזה, ככה זה. אברהם אבינו. אברהם לוקח אחריות על כל העולם, על אנשי סדום. אומר הקדוש ברוך הוא, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. אתה לוקח את סדום, סדום. מגיע להם, הכי שיש מגיע להם. אברהם לוקח אחריות, משה רבינו. ויגדל הנער כתוב, ויצא לראות. ואחיו יוצא לראות מה קורה עם האחים שלו, היהודים. לוקח אחריות. מה אכפת לך? אתה אצל פרעה, מפנקים אותך שמה. לא, הוא יוצא. וירא בסבלותם. הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי. הוא הורג את המצרי. אתה שר אצל פרעה, מה אתה הורג מצרי? הוא חוצה את הקווים, הוא הולך לעם ישראל. חטא העגל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אעשה אותך לגוי גדול, אני מוכר אותם. אמר לקדוש ברוך הוא, לא, ואם עין מכן אינה מספרך אשר כתבת, אני מוותר על עצמי, שלא יהיה משה, לא היה ולא יהיה, לא בעולם הזה, לא עולם הבא, אבל שיהיה עם ישראל. זה מלך, ויהי בישורון מלך, בהתאסף ראשי עם, מלך הזה, ויהי בישורון מלך, זה משה רבינו. זה צורה. אבל הטורים אומר, וילך איש מבית לחם יהודה, וילך איש מבית. אומר הבעל הטורים, עוד מקום בתורה כתוב, וילך איש מבית. איפה זה כתוב? וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. זה הסיפור של ההולדה של משה רבינו. אומר הבעל הטורים, הצירוף הזה, וילך איש מבית, רומז לנו, כמו שמהסיפור שם, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, מה נולד? מושיען של ישראל? גם הסיפור הזה, וילך איש מבית לחם, יודע לגור בשדה מואב, זה נראה כרגע קטסטרופה. הוא ימות, הבנים ימותו. הסיפור הזה יביא את מושיען של ישראל. משיח מגיע לעם ישראל מהגויים. לא מתוך עם ישראל, זה צירוף. אבל רות המואביה ניצוץ משיח נמצא במואב. וילך איש בית לחם יהודה, אז לפעמים גם כשאנחנו, יש בזה כל דבר שאני אומרת, אם תשימו לב, אם תחשבו, כל דבר יש המון מוסר השכל. לפעמים אנחנו רואים שהמציאות היא קטסטרופלית, הכל שוקע, הכל מתברבר, הכל מתפרע. להרגיע.
גדול הדור מתקלקל במואב, הולך להתקלקל. מה זה, השם ישמוע, איך זה יכול להיות? צר עין, כחזל אומרים דברים כאלה. זה פחד לחשוב. אז הוא גם מפחיד לדבר על אנשים בכזו רמה. זה הביא את המשיח. ברור עולם מנהל את העולם. ברור עולם מנהל את העולם. אף פעם לא צריך להתייאש. המגילה מתחילה בהליכה שכל כולה צרות עין. אנחנו כבר בפרק א', החזרה ממואב היא כל כולה חזרה של חסד. רות ואורפה הם תומכות הרי בנעמי, יכולות איתה ביחד. ההליכה למואב, הרקע שלה צרות עין. החזרה ממואב, כל כולה חסד. אז אתם רואים איך שהכל יכול להתהפך. הכל יכול להתהפך. אז אמרנו, הפסוקים זה סדר של חטא ועונשו, חטא ועונשו. ויהי בימי שפוט השופטים, שופטים את שופטיהם, דור מדורדר, ויהי רעב בארץ. אחר כך, וילך איש בית לחם יהודה, לגור בשדה מואב, הוא ואשתו שני בניו. זה החטא, המשפחה חטאה, העונש. וימות אלימלך איש נעמי, ותישאר האישה, ותישאר היא ושני בניה. אז העונש הוא שהוא מת. איש נעמי. וימות אלימלך איש נעמי. אלימלך, אנחנו יודעים שהוא איש נעמי, כתוב שהייתה אשתו, פסוק קודם. למה צריכים לזה איש נעמי? שמונה נביא מציין, מדגיש, אלי מלך היה אליי מלך, האיש הגדול, גדול הדור, דגול שבדורו. בחזאי יש המון ביטויים על הפרנס הדור, כל מיני ביטויים גדולים. בארץ ישראל מי לא הכיר מי זה אלי מלך. אבל בסוף הקדנציה שלו כשהוא נפטר, הוא היה איש, איש חשוב של נעמי. הייתה שקיעה. בסופו של דבר הוא היה מלך בביתו בלבד. לא מוכר בשום מקום. שקע, שקע, שקע. והיה מותי למלך איש נעמי. ותישאר אי ושני בניה. כאן הסיומת של הפסוק הזה היא בכלל קשה, כי זה נראה לנו ששמואל הנביא עשה לנו פה תרגיל בחיסור פשוט. הם היו ארבעה, אלימלך, נעמי ושני בנים. היו ארבעה אנשים. אם מת אלימלך, אז כמה נשארו? שלושה, היא ושני הבנים. אז מה זה, וימות אלימלך יש נעמי? זה צריכים לספר שהוא מת, כי אחרת לא היינו יודעים. ותישאר האישה ושני בניה. נו, בטח שהם נשארו. הם לא מתו. מה זה בא להגיד? אז תרגום מונקלוס אומר, הוא מתרגם את זה, היה לו קשה הדבר הזה, ואז תישאר האישה, אומר, אלמנה ושני יתומים. מה האישה החשובה ביהודה, שכולם היו באים אליה, ליהנות מזיבה. מה נשאר פה? אלמנה עם שני יתומים. בחזל, במפרשים, ותישאר מלשון שיירים. שיירי שיירים, שיירים. בהתחלה היא הייתה, ושם האיש אלי מלך, ושם אשתו נעמי, אנשים חשובים. בסוף תישאר היא ושני בניה, אנונימית, היא. אפילו לא קודם נעמי ושני בניה. היא. אנונימית. הכל דאח, הכל נפל שם. אמר רבי חנינה ברבית רבי אבאו, נעשית שיירים, ותישאר שיירים, חלקי בן אדם. אומר המדרש, הכל המוות, בסוף הכל, כולם מתים, הכל מת, חוקי הבליה, הכל הולך, הכל דוח. ואשריו לאדם שיצא בשם טוב מן העולם, אבל למי שיוצא מהעולם הזה בשם טוב, אשריו ואשרי חלקו. מת האיש מי מחסרו, כשאדם שנפטר, למי תכלס הוא חסר? אלא לאשתו, שנאמר, וימות אלימלך איש נעמי. הילדים הסתדרו, השכנים הסתדרו, כולם הסתדרו, אבל האישה, האלמנה, היא נשברת. מתה האישה מי מחסרה. אישה נפטרת, לא עלינו. כולם בסוף הסתדרו. אבל הבעל נופל, שנאמר אצל יעקב אבינו, ואני בעבורי מפדן מתה עליי רחל. יעקב אבינו לפני פטירתו מדבר עם יוסף, ואומר לו, ואני בעבורי מפדן מתה עליי רחל, בדרך בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה. נפטרה עליי רחל, מה זה מתה עליי רחל? מה זה מתה עליו? מתה רחל, מה זה עליי? אומר המדרש, עליי מיטתה של רחל, המיטה שלה בסופו של דבר, מי ששבר, אני, בי זה פגע. אמר יעקב אבינו, וקשה עליי מיטתה של רחל מכל הצרות הבאות עליי. מכל הצרות שהיה לי, אומר יעקב, זה שרחל נפטרה, זה הדבר הכי קשה שהיה לי בחיים. אז אם כן, אנחנו עכשיו נמצאים בפסוק ד', שלושה פסוקים, פסוק אחד מתאר את המצב בדור, שפוט השופטים, העירה בארץ. אחר כך, משפחת אלימלך. בעיקר הפוקוס על אלימלך עצמו. אלימלך מת, חטא ועונשו. עכשיו מה קורה עם הילדים?
וישאו להם נשים מואביות שמאחת עורפה ושם השני את רות וישבו שם כ-10 שנים. הם מתחתנים. מה זה וישאו להם? וישאו נשים. מה זה וישאו להם נשים? בטח שלהם, אז למי? ובאמת בתורה כשעוקבים לא כתוב להם. וישב אברהם ויקח אישה ושמה כתורה. ויקח לא אישה. ויביא יצחק אוהל השרה אמו ויקח את רבקה. בני בנימין וישאו נשים כמספרם, למספרם, מן המחוללות. אתם יודעים איפה כתוב להם נשים? בדור המבול זה כתוב כזה ביטוי. ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. נישואין, זה נכון שאנחנו לא, הנישואין שלנו זה לא נישואין בפורמט אלטרואיסטי. אנחנו לא נושאים נשים כדי להיטיב עם האישה, אנחנו לא מחפשים פרויקטים של חסד. כי אם היינו נושאים נשים בשביל פרויקט של חסד, אז היינו מחפשים שידוך, לא את הבחורה הכי טובה בעולם, אלא הולכים לבית לוינשטיין, לוקחים איזה אחת, שכה שיקום. אם כבר לעשות חסד, אז הכי טוב שיש. אנחנו לא עושים ככה. תמיד נישואים בסופו של דבר, כן, יהיה על הקרקע, אנחנו, זה נישואי תועלת. אבל אדם שכל הרציונל שלו בנוי על תועלת, לוקח לא אישה, זה לא... אתם שמים לב, הרקע שלה, שבחזל, צרות עין, הם לא פרנסו, היה פה משהו, וישאו להם נשים, לוקחים לעצמם, משהו פה לא תקין. שם האחת עורפה ושם השנית רות. יש שמות לשתי הנשים האלה. הראשונה זה עורפה. למי עורפה הנשואה? למחלון או לחיליון? יש לנו שני בנים. שם האחת עורפה, שם השנית רות. כשהפסוק אומר, בשם האיש שלי מלך, בשם אשתו נעמי, בשם שני בניו, מחלון וחיליון, אז אם סדר המקראות הוא מחלון וחיליון, זה אומר שמחלון הוא הגדול וחיליון זה השני. מחלון וחיליון. אם פה כתוב שעורפה נישאת ראשונה, שם האחת עורפה ושם השנית רות, זה אומר שהחתונה הראשונה הייתה עם עורפה. והמסתבר היה שעורפה בטח נישאה לגדול, עורפה למחלון, ורות לכיליון. זהו שלא. כי בסוף המגילה כתוב, כשבועז מייבם את רות, אז הוא אומר את רות אשת מחלון. מחלון היה נשוי לרות. הראשון שנשא אישה זה היה כיליון הקטן. לבן אומר, לא יעשה כן במקומנו לעשות את הסירה לפני הבחירה, אבל כיליון התחתן לפני מחלון. שם האחת עורפה, הנישואים הראשונים, הנשים המואביות, זה היה כיליון ואחרי זה מחלון. אומר המדרש, תני בשם רבי מאיר, רבי מאיר בעל הנס, לא גירום ולא התבילום, זה היו גויות. רות ועורפה התחתנו אותם כגויות. כששומעים את המשפט הזה שאומר רבי מאיר, זה ליפול מהכיסא. על מי אנחנו מדברים פה? אלימלך גדול הדור היה. כן, יש כמה לשונות בחזל, אמרתי לכם, גדול הדור, דגול שבדורו, פרנס הדור. זה כל הזמן. גדולי הדור, גדולי הדור, מחלון וחיליון, גדולי הדור. היו משפחה של גדולי הדור. גדולי הדור מתחתנים עם גויות. זה דבר שלא נתפס. זה כל מי שזה מפה, כן, כאן זה הוראה. מי שחושב שכשהוא עולה על מגלצ'ה והוא מתחיל להתגלץ, אז הוא יגיע מתישהו ללמעלה, אז הוא טוב, הוא רק יורד. והשאלה כמה זמן נשארים על המגלצ'ה, אבל זה יורדים ויורדים ולא עולים. יש פה דרדור אדיר, זה אי אפשר להבין. ואומר רבי מאיר, ואפילו אם היו מגיירים אותם, נגיד שהיו מגיירים אותם, לא גיירו, אבל נגיד שכן. גם כן היה זכות חתן איתם, הם היו מואביות. להלכה נפסק שעמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, רק גברים ממואב אסורים, לא נשים. אבל את ההלכה הזו אמר אותה בועז כשבאה רות לארץ ישראל. אז עדיין לא הייתה ידועה ההלכה הזו. לא הייתה ידועה. אבל זה לא משנה. אבל הם לא גירו אותם אפילו, גויות. ככה אומר המדרש בשם רבי מאיר בעל הנס. בזוהר, הזוהר חולק על זה, הזוהר החדש מביא, שאל רבי פדת לברי של רבי יוסי איש סוכו. שאל אותו שאלה. רות, כיוון שנתגיירה, מפני מה לא קראוה בשם אחר? שם האחת עורפה ושם השנית רות, זה השם של הגוי.
היא התגיירה, מה נשארה עם השם הגוי שלה? אנחנו קוראים לה רות, רות, זה שם של גויים. דרך כלל אדם שמתגייר, אז מקבל שם יהודי, לא נשאר עם שם של גוי. רות, כיוון שהיא התגיירה מפני, מה לא קראו בשם אחר? אמר לו, כך שמעתי, שם אחר היה לו. אמר לו, זה הכל בסדר, תרגע, באמת היה לה שם אחר. רות זה השם היהודי שלה, לא השם הגוי שלה. וכשניסית למחלון, קראו שמה רות, ומשם עלתה בשם זה. דכשנשאה, כשניסית למחלון, נתגיירה. אמר לו, בנישואין עם מחלון, גייר אותה קודם. ואז החליפו לו את השם לרות, השם היהודי שלה, וזה כתוב, שם אחת עורפה ושם השנית רות. וגם רות התגיירה, וגם עורפה התגיירה, שתיהם התגיירו, יהודיות קשרות. ועורפה בעין, ורות זה שמות יהודיים, לא שמות גויים. אמר לו, והכתיב אחר כך, באשר תלין יעלין, ואלוקייך אלוקיי. כתוב שנעמי, כשחוזרת עם רות, היא עושה לה סדרה של גיור, והיא אומרת לה, אלוקייך אלוקיי. אומר לו, אם היא הייתה כבר יהודיה מלפני כן, בשביל מה היא צריכה לגייר אותה עוד הפעם? היא כבר גיורת, אין דבר כזה גיור פעמיים. אם גירות, גירות. אלא אם כן, הייתה גירות לא טובה, אבל אם גירות לא טובה, אז שוב הם היו גויות. אתה אומר שהיו יהודיות. אז למה היא צריכה לגייר אותה עוד הפעם? כך הוא שאל אותו. אמר לו, חס ושלום, אומר לו, שנשאה מחלון והיא גויה. אמר לו, תוציא לך מהראש, מה פתאום? היא לא הייתה גויה. ודאי שהוא גייר אותה, גדולי הדור. אמר לו, לא, אין מצב. אלא כשנשאה נתגיירה, ובחזקת אימת בעלה עמדה. היא התגיירה בשביל להתחתן עם מחלון. הרי בואו נחשוב, כן? עוד רגע נספר לכם מי הייתה. רות הייתה, גם רות וגם מופה היו בנות מלאכים. והם היו בני מלאכים. היה ניסויים, ניסויים של דם כחול עם דם כחול. הוא אומר לה, אני יהודי, את לא יהודיה? צריך להתגייר. אז מתגיירים, זה חלק מהתמונה. מתגיירים. אבל זה כל זמן שבעלה חי. היא התגיירה בשביל להיות נשואה לו. ברגע שהוא נפטר, נגמר. אז היא פורשת. כיוון שמתו בעליהם, עורפה חזרה לסרחונה. עורפה התפרקה. הפסיקה להיות דתיה. עזבה את הדת. ורות עמדה בטעמה. וזה מה שאומרת נעמי לעורפה. הנה, שווה יבימתך אל המוות אל אלוהיה. מה זה שווה? חזרה. זאת אומרת שהיא עזבה את העבודה זרה. עורפה ורות התגיירו. ואומרת נעמי לרות, הנה, תראי, עורפה, אחותך, היא חזרה. לא אמרתי לכם, אבל עורפה ורות היו אחיות. שתי אחיות נשאות לשני אחים. טוב. ורות דווקא בה, רות המשיכה להיות כמו שהייתה, המשיכה להיות יהודיה. כיוון שמת בעלה, ברצונה, כך אומר המדרש, הזוהר, ברצונה דווקא בתורה. בעלה נפטר, ואז היא כבר לא בגלל בעלה, כי היא באמת רוצה, המשיכה לי. אמר לו, שער רבי פדת את הבן של רבי יוסי איסוחה, אמר לו, שמעת אולי מה היה השם הגוי שלה? איך קראו לה? לפני כן. מגילה לא כתוב, כתוב רות, רות. אמר לו, גילית שמה. גימל, יוד, למד, יוד, תו. אני אומר גילית. אין תרגום. כאילו, אין עיקוד. כן, אולי זה גיא על היד, לא יודע. אבל זה בדרך כלל שיש גימל עם יוד, זה בדרך כלל של חיריק. אז אני קורא את זה גילית. אבל נראה לי גילית. לא גילי, גילית. וכשנשאה מחלון, קרא שמה רות. זאת אומרת שהגילית לא מצא חן בעיני מחלון. לא, זה גויים. רות. עורפה, עורפה זה השם היהודי. מה היה השם הגוי שלה? הרפה שמה. הרפה. באמת אצל גוליאת, כתוב שהוא היה מבני הרפה עם ה'. ככה כתוב בשמואל. זה היה הבן של עורפה. דכתי ונשאב אל ימתך, להיקרא בשם הראשון של אלוהי העבודה זרה שלה, הרפה. הלכה למשרד הפנים במואב, החזירה את השם להרפה. אמרה, אני גמרנו, אני חזרתי להיות ערבייה. הפסוק אומר, כן, וישאו להם נשים מואביות, שם אחת עורפה ושם השנית רות, וישבו שם כ-10 שנים. וישבו שם. הירידה למואב הייתה לגור בשדה מואב. זוכרים? גר, הרעי, בינתיים. אחר כך, ויהיו שם. תחילו שם, יש מחשובים, תחילו שם לראות בציבור, להיות משרות, שרים. הסוף היה, וישבו שם כ-10 שנים. אומר הילקוט שמעוני, כ-10 שנים.
זאת אומרת, זה לא בדיוק 10, קצת לפני, קצת פחות, משהו כזה, כמו 10. מלמד, מה זה בא להגיד? למה זה משנה לנו שהם ישבו שם 10 שנים? ושאגיד, זה חשוב מאוד, היסטוריה, לדעת היסטוריה, כמה שנים היו שם. טוב, למה לא כתבו גם באיזה גיל הם ירדו מהארץ? כי איזה גיל ירדו מהארץ זה לא מעניין. פה יש משהו שצריכים ללמוד, מה כ-10 שנים הזה, מה? אומר הילקוט שמוני, מלמד שהגזרה תולד 10 שנים. אם אדם עושה משהו, ולא קורה כלום. כשאומרים, איך זה יכול להיות? יש אלוקים, מה זה? הגזרה, 10 שנים. תחשבו שבעיתונים בארץ ישראל התפרסם שמחלון וחיליון נישאו לגויות. איזה רעש היה בארץ? איזה רעש היה בארץ? מה אמרו כולם? מה דיברו? שום דבר לא קורה. לא קורה? קורה. ברור עולם של סבלנות. 10 שנים. אומר המדרש זוטה, מי גרם לשבט יהודה לישא אישה מואביה? להתחתן עם מואביות? מלא לגור שם, אבל גם להתחתן עם מואבים. מואבים! מואביה זה היה סדין אדום ליהודי. אחרי בנות מואב מה שהיה בשיטים. זה סדין אדום. יהודי מתחתן עם מואביה? איך יכול להיות דבר כזה? אומר המדרש על שעשו מעשה אמון ומואב בצרות עין. אמון ומואב צרי עין, אשר לקדמו אתכם בלחם ובמים. צרות עין עם צרות עין. מי היו רות ואורפה? אז גיליתי לכם. בנות מלכים, איזה מלך? אומר המדרש, רבי בשם רבי ראובן אמר, רות ואורפה בנותיו של עגלון היו, עגלון מלך מואב. עגלון מלך מואב בספר שופטים מסופר שהוא שיאבד את עם ישראל. הוא היה צורר יהודים, רוצח יהודים לתיאבון. יאסר ערפה צמחוני לידו, צמחוני. התחתנו עם בנות שכזה אדם רשע? אוכר יהודים, היה שונא יהודים, עשה צרות קשות מאוד לעם ישראל. תקראו בספר שופטים.